שלום לצופות וצופי ללא צנזורה היקרים, היום יש לנו אורח מעניין, שמו תומר אליהו. שלום תומר, וברוכים הבאים לתוכנית של העם, מבתוך העם, למען העם, ללא צנזורה. איך אתה מרגיש היום? מיכאל, תודה רבה שהזמנת אותי, שלומי מצוין, ואני מקווה שיהיה לנו פרק מעניין. כן, אבל איך אתה מרגיש היום, מבחינה לאומית, מבחינה דתית, מבחינה היסטורית? תראה, אנחנו בזמנים מאוד קשים. אני קודם כל רוצה להגיד כמובן לחזק את כוחות הביטחון שעובדים כרגע גם בדרום וגם בצפון. אנחנו מקליטים את הפרק הזה ביום שבו מדינת ישראל בחרה לפתוח במתקפת פתע, במתקפת מנע בצפון, ואני חושב שזה מבורך. אני רק רוצה לחזק את כל כוחות הביטחון שנמצאים כרגע גם בצפון וגם בדרום. וואלה, לא ידעתי, תראה איך אני מנותק מהכל, לא היה לי מושג שישראל פתחה במלחמה, וטוב, מעניין, נראה איך זה ייגמר. אז אתה יכול לתת לנו איזה רקע על עצמך בעצם, מה אתה ולמה אתה ואיך הגעת לעסוק במה שאתה עוסק? כן, בטח. אז קוראים לי תומר אליהו, אני כיום סטודנט לרפואה באוניברסיטת בן גוריון. בנובמבר הקרוב אני מתחיל את השנה החמישית שלי, וכשהגעתי בעצם לשנה א' בבית ספר לרפואה, אחרי שהגשמתי, בעצם התחלתי את הדרך שבו אני מגשים את החלום שלי באמת להיות רופא, אחרי דרך מפרכת. הדבר הראשון שחשבתי עליו זה, אוקיי, איך אני כרגע דואג לעצמי ולמשפחה שלי מבחינה כלכלית. באתי מבית ממוצע לגמרי, ההורים שלי דאגו לי להכל, אבל האווירה של הישרדות כלכלית הייתה מאוד, מאוד, אפשר להגיד, נוכחת בבית הזה, ועלו לי כל מיני מחשבות של איך אני מעכשיו דואג לעצמי ולמשפחה שלי. והתחלתי פשוט לחקור על כל מה שקשור לעולם על כסף, על איך אני משקיע כסף, על איך נכון להסתכל על הדבר הזה שנקרא בכלל כסף, ולאט לאט עשיתי כל מיני צעדים קטנים, שבהתחלה למעשה נכנסתי להשקעות בשוק ההון, וכשאני מדבר על השקעות בשוק ההון, אני מדבר על השקעה שהיא השקעה אחראית, ובעיניי גם היא השקעה רווחית ביותר, ואני כמובן אסביר עוד בפרק הזה. הדברים האלה שהתחלתי לאט לאט ועשיתי לביתי, לאט לאט ראיתי שחברים שלי רוצים לשמוע על זה, בני משפחה רוצים לשמוע על זה, בסופו של דבר באוגוסט האחרון, זאת אומרת אוגוסט שנה שעברה של שנת 2023, רשמתי ספר שנקרא פשוט להשקיע. בעצם אפשר למצוא אותו באתרים הדיגיטליים, שבו אני מסביר בצורה פרקטית מהם חוקי הכסף שאנחנו צריכים להבין על מנת להתפתח ולהתקדם כלכלית, וגם נכנס מאוד מאוד לפרקטיקה של איך בכלל מתחילים להשקיע בשוק ההון בצורה האחראית ביותר, שבעיניי היא גם הצורה הרווחית ביותר, ואני מקווה שנוכל להגיע לזה גם בפרק הזה. נגיע, וגם יהיה קישור מתחת לרעיון לספר שלך כמובן, שלא יצטרכו לחפש יותר מדי רחוק. אז תשמע, זה מעניין מה שאתה אומר. בוא נגיד ככה, אני בא מעולם הביטקוין, כן? לא יודע כמה אתה יודע על זה, ואם אנחנו ניגע בזה בכלל. אני רק יכול להגיד לך יש לי מזל, כי אני לא נכנסתי אף פעם להשקעות, פחדתי מאוד מהשקעות בבורסה, זה היה נראה, כמו שבחיים לא הייתי באימורים, אתה יודע, בקזינו, לא הייתי בחיים שלי, לא הייתי בקזינו, אני מת מפחד. תן לי LSD, תן לי איוואסקה, תן לי פטריות, אין בעיה, אבל תגיד לי קזינו, אני מת מפחד. ועד שהגיע ביטקוין, וביטקוין זה פשוט, קונה, שומר, רק עולה, ביום מן הימים אני אמכור, ונגמר הסיפור. אז, וגם יש את כל הגרפים והכל, פתאום אני רואה את עצמי קורא, אתה יודע, technical analysis, דברים כאלה, שזה לא כזה מסובך, אבל עדיין לא מתקרב למניות, מפחד מזה מאוד, למרות שיש לי חברים שהם בקטע, ואני לגמרי בעד. אז בוא תסביר בעצם איזה בלבול יש בקשר להשקעות בשוק ההון, ואחר כך גם נדבר על נדל"ן אם אפשר. מדהים, אז כן, כמובן אני גם מתייחס לנדל"ן. נעשה את זה בצורה מאוד פשוטה. כאשר אנחנו מדברים על השקעות בשוק ההון, יש פה עולם רחב שנפתח בפנינו, ובאמת רוב האנשים חושבים שמדובר בלקרוא דוחות של חברות ולהשקיע במניות, ולראות, למצוא בעצם את המניה הלוהטת הבאה. לצורך העניין, מי שישקיע בNVIDIA 5 שנים אחורה, עשה אחוזים מאוד מאוד גדולים על הכסף שלו. השיטה שבה בעצם האג'נדה שבה אני מפיץ, היא אג'נדה שכמובן לא אני המצאתי את השיטה הזאת, אלא אג'נדה שאומרת, אני לא בוחר מניות ספציפיות, אני גם לא בוחר כמה מניות בודדות שאיתן אני הולך ואיתן אני רוצה בעצם להשקיע לאורך החיים, אלא למעשה אני משקיע במוצר שנקרא מדד. מדד למעשה זה אסופה של מניות. המדד הפופולרי ביותר שאנחנו מכירים זה מדד ה-S&P 500, שלמעשה מייצג את 500 החברות הגדולות והרווחיות ביותר בבורסת ניו יורק שבארצות הברית.
וכאשר אני בעצם מצמיד את הכסף שלי למדד, אני בעצם לא נמנעת ממני בעצם האנרגיה והזמן שבו אני צריך לבחור את המניה או המניות המסוימות, וכל הזמן להיות בבקרה איזה מניה היא נכון כרגע להשקיע בה ואיזה מניה לא נכון כרגע להשקיע בה או להוציא אותה מהתיק, אלא אני פשוט ממשיך להשקיע חודש בחודשו באותו מדד לאורך החיים. עכשיו נשאלת השאלה, מה הרווחיות של הדבר הזה? כי בסוף אנחנו מדברים על איזשהו מדד, לצורך העניין הזכרתי מדד אחד של מדד ה-S&P 500 שמייצג את הכלכלה האמריקאית, ומה הרווחיות של הדבר הזה? ואם אנחנו הולכים אחורה ואנחנו בודקים מה התשואה הממוצעת של המדד במאה השנים האחרונות, התשואה הממוצעת כולל תשואת דיבידנדים עומדת על קצת יותר מ10%. אמנם יש תקופות שהן קשות, כמו לצורך העניין שנת 2022 שהמדד יתרסק קרוב ל-20%, אבל ככל שנשכיל ונשקיע לטווח זמן ארוך, והנקודה החשובה שצריך להבין, זה השקעה שהיא לטווח זמן ארוך, משתי סיבות, יותר נכון 3 סיבות שאני מיד אגע בהן. הסיבה הראשונה, ברגע שאנחנו משקיעים לטווח זמן ארוך, הסיכוי להפסד כספי הולך וקטן, הולך ונעלם. הסיכוי להפסיד כסף בטווח זמן של 10 שנים, בין אם זה בהשקעה עקבית, כלומר כל חודש, או בין אם זה השקעה חד פעמית, שבה אני בוחר להשקיע 50,000 שקלים או 100,000 שקלים בצורה חד פעמית, הסיכוי עומד על 5% בלבד. כאשר אנחנו הולכים כבר לקצה של 15 שנים ומעלה, הסיכוי להפסד כספי עומד על 0% בלבד, כאשר אנחנו משקיעים במדדי מניות מובילים. שוב, אני לא משקיע במניות ספציפיות, ראה ערך נוקיה, ראה ערך מוטורולה בשנות ה-90, אני יליד שנות ה-90, סוני אריקסון הייתה חברה שכל ילד בגילי היה לו סוני אריקסון ביד, והיום החברה הזאת כמעט כבר ולא קיימת, כנ"ל נוקיה, כנ"ל מוטורולה, וכאשר אנחנו משקיעים במדד, למעשה אנחנו תמיד רצים עם החברות הטובות ביותר, כי המדד למעשה מפטרה לנו, על פי הקריטריונים שהוא בוחר, באיזה מניות להשאיר במדד, ואיזה מניות למעשה למפות החוצה. אתה אמרת 10%, אם אני לא טועה? 10% ממוצע בשנה, זה אומר שיש שנים, לצורך העניין אנחנו מקליטים את הפרק אחרי שהמדד עלה קרוב ל-23-24% כבר מתחילת השנה, שזה תשואות שהן פנומנליות, וייתכן מאוד שבשנים הבאות אנחנו נראה תיקון, וייתכן מאוד שבשנים הבאות אנחנו למעשה נראה עלייה נוספת, אבל הממוצע עומד על קצת יותר מ10%. אז בעוד בן אדם שמקשיב לזה, וזה בדיוק צופה ללא צנזורה, אישה בת 70 שחסכה כסף, ויש לה בבנק 300,000 שקל, אז אתה אומר לה, מה את מקבלת בבנק? כלום, את מקבלת בבנק 0%, זה רק עולה לך העמלות של להחזיק את החשבון, אז בואי תשימי את הכסף בדאו ג'ונס, או ב-S&P 500, שאני תכף נדבר על איך עושים את זה, ויש לך 10%, ראש שקט. זה בעצם, זה מאוד פשוט, זה כל הסיפור. יפה, אז פה אני רוצה באמת להיכנס לעניין של איך אנחנו עושים את זה, אבל לפני שאנחנו נוגעים באיך אנחנו עושים ויורדים לפרקטיקה, אני רוצה לבוא ולהגיד למה שוק ההון בעיניי זה מנוע התעשרות על סטרואידים. הרבה אנשים מדברים על ריבית דריבית, אבל ריבית דריבית זה לא הדבר היחיד שדוחף את שוק ההון ודוחף את הכסף שלנו כלפי מעלה. בוא רגע נסביר מה זה ריבית דריבית. השקעתי 1,000 שקלים, באותה שנה השוק השיא תשואה של 10%, 10% מ-1,000 שקלים זה 100 שקלים, בסוף השנה הזאת יש לי 1,100 שקלים. לאחר שנה נוספת שוק ההון משיא שוב פעם תשואה של 10%, הפעם הכסף שלי, 10% הוא על כל 1,100 שקלים, ולא 1,000 השקלים הראשונים שאני הבאתי. רוצה לומר שה100 שקלים שאני הרווחתי משוק ההון, גם הם צוברים ריבית, למעשה זה ריבית מצטברת. הדבר השני אבל שאנשים לא מדברים עליו בשוק ההון, זה כל הנושא של דחיית מס. הרי שאנחנו משקיעים בשוק ההון, או לצורך העניין, כאשר אנחנו הולכים לעבודה ומקבלים משכורת, ב10 לחודש, המדינה לא שואלת אותנו אם לשלם מס או לא לשלם מס, אלא מה שנכנס לחשבון הבנק, זה הנטו שלנו ולא הברוטו. בשוק ההון שואלים אותנו מתי אתה רוצה לפדות את הכסף, כלומר מתי אתה רוצה לשלם את המס שנצבר על הרווחים שצברת. וזה יתרון מאוד מאוד גדול למשקיע, מכיוון שדחיית המס, האופציה למעשה לשלם את המס, נעשית רק בשנייה שבה אותו משקיע בוחר למשוך את הכסף, ועד שהמשקיע לא בחר למשוך את הכסף, אותו כסף שהוא היה צריך לשלם עליו מס בכל השנים האלה, ממשיך לעבוד בשבילו בריבית דריבית, ויש גם מנגנון התעשרות על סטרואידים, ואם שוב פעם אני מזכיר את הנושא של 10% ממוצע בשנה, אם ניקח את 5.5 שנים האחרונות, ב5.5 שנים האחרונות, המדד המניות האמריקאי המוביל, ה-S&P 500, עשה תשואה ממוצעת של 14%, זה כבר לא 10%, אני כמובן לא יכול להבטיח דבר כזה, גם אף אחד אחר לא יכול להבטיח דבר כזה, הממוצע עומד ב100 השנים האחרונות, כאשר אני בוחן השקעה, אז אני מסתכל על זה בפרספקטיבה של עשורים רבים, של 100 שנים לפחות, הממוצע עדיין עומד על 10%.
אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות, זה ליצור את הקשר, ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה, שלח אתכם. כן, אז מה שאמרת לגבי המס, אני רק אפשט את זה, אם אני מבין, שאם אני לוקח את 100,000 שקל, שם אותם במדד, משקיע במדד מניות, ועוזב את זה ל3-4 שנים. אז מס הכנסה לא נוגע בי, אומר לי לא מעניין אותי, כל עוד אתה לא מכרת את המניות שקנית, מס הכנסה לא מעניין אותו. ברגע שמכרתי, אז קורה מה שנקרא אירוע מס, ואז אני צריך לשלם מיסים. לא מכרתי, לא שילמתי. מדויק. יפה, ולעומת זה אם הכסף נגד היה בבנק סתם יושב, אז כן צריך לשלם עליו מיסים? אוקיי, אז גם אם הכסף יושב בבנק, וגם אם הכסף יושב, ברוב האנשים מכירים את קופת הגמל להשקעה, שלמעשה אנחנו לוקחים פה מיקור חוץ, אני לוקח, צברתי סכום של 100,000 שקלים, או 50-70,000 שקלים, אני מוציא את זה למיקור חוץ, בין אם זה יועץ ההשקעות בבנק, או בין אם זה קופת הגמל להשקעה, ואני פשוט משאיר את הכסף, נותן לאותם אנשים לנהל לי את הכסף, והם למעשה משקיעים בשבילי. ופה זו נקודה מאוד חשובה, שלשמה אני רציתי לעלות מולך בפרק. בואו נדבר קצת נתונים. בישראל יש כרגע, נכון להיום, 1.1 מיליון תיקי ניירות ערך, כלומר ניירות ערך זה אומר תיקים שמנוהלים בשוק ההון. 89% מהם מנוהלים בבנקים, רק 11% מהם מנוהלים בדבר שנקרא תיק מסחר עצמאי. מה זה תיק מסחר עצמאי? תיק מסחר עצמאי זה אומר שאני פותח דרך ברוקר ישראלי, יש את הבתי השקעות הגדולים פה בישראל, דרך ברוקר, הם נקראים ברוקר, אני פותח דרכם תיק מסחר עצמאי ואני משקיע בעצמי. עכשיו נשאלת השאלה, רגע, קודם כל שני דברים, האם אני בכלל יכול לעשות את זה בעצמי, האם זה מסובך, האם זה מורכב, והתשובה לכך, אחרי שעשיתי, אני עושה את זה לעצמי כבר במשך עשור, וגם עזרתי להרבה אנשים, אני אומר את זה בענווה גדולה כמובן, הדבר הזה כל כך פשוט, יותר פשוט ממה שאתם חושבים, ברמת אם נכנסתם היום ושלחתם הודעת וואטסאפ, כבר עשיתם דבר הרבה יותר מורכב מאשר להשקיע בתיק מסחר עצמאי. בגלל הסיבה שהזכרתי שאנחנו פשוט משקיעים במדד, אנחנו לא משקיעים במניות או מנסים לבחון איזה השקעה היא הטובה ביותר, וההשקעה הזאת, שהיא נקראת השקעה פסיבית, שאני פשוט משקיע במדד, לאורך מחקרים שבדקו את העניין הזה, מה עדיף, האם עדיף נכון להשקיע בבחירה של מניות, או לצורך העניין השקעות ערך, אני מנסה למצוא את הווייז הבא, את הוואטסאפ הבא, את הפייסבוק הבא, לעומת להשקיע במדד שהוא מוצמד לכלכלה של מדינה גדולה, ההשקעה הרווחית ביותר הייתה ההשקעה הפסיבית, כלומר השקעה במדדים. אז כאשר אני בוחן את ההשקעה, אני גם רוצה להיות הרווחי ביותר, ואני גם רוצה שזה יהיה פשוט, כי מיכאל, אם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה. אז איך עושים את זה? נגיד שאני רוצה עכשיו להשקיע, לעשות זה עצמאי, מה, יש איזה אתר שאני פותח שם חשבון, ואז אני עושה וריפיקציה, KYC, ואז אני יכול משם להעביר כסף, העברה בנקאית מהחשבון שלי בבנק לבורסה הזאת, שאתה תכף תגיד לי מה היא, ושם אני לוחץ הכפתור, תשקיע את 100,000 שקל במדד S&P 500? יפה, אז קודם כל בוא ניכנס רגע למספר רק שנבין מה המשמעות שבכך שאנחנו בוחרים להוציא את זה למיקור חוץ, להשקיע בבנק או להשקיע בתיק מסחר עצמאי. כאשר אני אומר הבנק, אני מתכוון למעשה לכל קופה מנוהלת, לכל קופה, זה כמו קופת גמל להשקעה, וזה גם כל מי שעומד מאחוריו יועץ השקעות.
לצורך העניין יש לי 100,000 שקלים ואני מחליט להשקיע אותם ל-30 שנים, כאשר אני שם הנחת תשואה ממוצעת של 10%. אם אני עושה את זה דרך הבנק, ואם אני עושה את זה דרך קופת גמל להשקעה, פוליסות חיסכון, כל הדברים האלה שהרבה אנשים מכירים, דמי הניהול שם, על הדבר הזה אנחנו משלמים דמי ניהול. דמי ניהול מאוד מאוד יקרים. ההבדל בדמי ניהול בין קופה מנוהלת, כלומר בנק או קופת גמל להשקעה, לבין תיק מסחר עצמאי, יכול להגיע לפי 10 יותר בתיק מסחר, בבנק או בקופת הגמל להשקעה. עכשיו בוא רגע נבין את המספרים למה זה אומר פי 10, כי זה אנשים שומעים אני משלם 0.5% או אני משלם 0.6, זה לא כזה משנה לי, מה זה לא העיקר. אז אם אנחנו לוקחים 100,000 שקלים ואנחנו משקיעים אותם ל-30 שנים, בנוסף אני בן אדם שחסכן ואני חוסך ומשקיע בצד 2,000 שקלים בכל חודש. אם אני עושה את זה דרך הבנק, לאחר 30 שנים יצבר לי סכום של קצת יותר מ-4.3 מיליון שקלים. סכום יפה לכל הדעות. לאורך התקופה הזאת, שים לב, שילמתי 1.5 מיליון שקלים בדמי ניהול. 1.5 מיליון שקלים שיכלו להישאר אצלי בכיס. אם לצורך העניין, אני הייתי בוחר להשקיע בתיק מסחר עצמאי, ולהשקיע בצורה עצמאית, כאשר אני עושה את זה בעצמי, היה נצבר לי באותה תקופת זמן בדיוק, באותה השקעה בדיוק, יותר מ-5.7 מיליון שקלים. יש פה פער של 1.4 מיליון שקלים שיכול להישאר בכיס שלכם. 1.4 מיליון שקלים האלה עובדים בריבית דריבית, עובדים בתחיית מס, וזה פשוט בעיניי לא חכם לקחת את העניין של להוציא את הכסף למיקור חוץ, לבנק או לקופת הגמל להשקעה, בטח ובטח אם אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, צריך ללמוד איך לעשות את זה בעצמנו, אבל אני מבטיח לך שזה לא גוזל יותר מ2-3 של למידה. אתה יכול רגע להגיד לי שנייה במה זה כרוך? רק להגיד, לך לאתר הזה, תפתח חשבון, לאיזה אתר? מדהים, אז קודם כל אני עובד עם שני בתי השקעות מאוד גדולים פה בישראל, על הניהול למעשה של תיק מסחר עצמאי, אנחנו משלמים 15 שקלים בחודש, זה פיקס פרייס, אני כבר לא מדבר באחוזים, כלומר אם יהיה לכם תיק של 20 מיליון שקלים, או תיק של 200,000 שקלים, אני ואתם נשלם 15 שקלים בחודש. שני בתי השקעות שאני עובד איתם זה מיטב ואקסלנס, כל מי שמגיע דרכי גם מקבל פטור לשנתיים, מהדמי טיפול האלה. מה שאתה עושה זה תהליך מאוד פשוט, דרך הטלפון, עניין של 3-4 דקות, אתה ממלא את השם שלך, מוסיף תעודת זהות, ממש כל הדברים שאנחנו מכירים, לאחר מכן עוברים 2-3 ימים, שפותחים לך את התיק, אתה מקבל מייל שהתיק שלך נפתח, ומהרגע הזה למעשה יש לך גישה למערכת מסחר, שבה אתה יכול להתחיל להשקיע. יש מינימום להשקעה, המינימום הוא 10,000 שקלים ומעלה, אבל לצורך העניין, גם אם אתם, אם כרגע אין לכם את 10,000 שקלים, אני הייתי רואה לנכון להתחיל לחסוך ולשים בצד, עד שתגיעו לסכום הזה, ואז תיכנסו כבר על דרך המלך, ותתחילו להשקיע בדרך הזולה ביותר, בדרך שבה האינטרס הכלכלי שלכם נשמר במעלה, שאתם למעשה לא שותפים עם אותם בתי השקעות והבנקים, וזה תהליך מאוד מאוד פשוט. הדבר הבא שצריך לדעת, זה איך להשקיע בצורה טכנית, אז אני מלמד את זה, אני מוציא את הכל בצורה חינמית, גם בחשבון אינסטגרם שלי, שנקרא The Investing Doctor, אתם יכולים לחפש אותו, וגם בערוץ היוטיוב שלי, אני מאמין באמונה שלמה, שכל בן אדם יכול להשקיע בעצמו, והוא לא צריך להיעזר באף איש מקצוע. עם זאת, אם אתם צריכים בעל מקצוע שיחזיק לכם את היד, יד ביד, שילך איתכם ויבדוק שאתם עושים הכל בסדר, כמובן שהאופציה הזאת קיימת, אבל באמת העניין הזה של ללמוד את ה2-3, את האסטרטגיית ההשקעות, הזכרת בתחילת הפרק שאתה גם משקיע בביטקוין כי זה כל הזמן עולה, ופה אני רוצה לציין נקודה, אני לא נכנס האם זה נכון או לא נכון, אבל הדבר החשוב ביותר שאנחנו מדברים על השקעות, זה להתמיד לאורך זמן, כי אני מכיר המון חברים שלי שהתחילו להשקיע בביטקוין עוד משנת 2009, ואני שואל אותם, טוב אתם אמורים להיות עכשיו מליאנים, ואומרים לי לא, כי אני קניתי כשהוא היה מספר X, ומכרתי אחרי שהוא עלה ב-20%, ואז נכנסתי שוב פעם, ואז מכרתי שוב פעם, ואז נכנסתי שוב פעם, ומכרתי שוב פעם, ואנחנו מאבדים את הדבר העיקרי הזה שנקרא הריבית דריבית שעובדת לטובתנו לאורך זמן, ותחיית המס. הדבר החשוב ביותר זה לבחור השקעה ולהתמיד בה לאורך שנים, זה מה שמשנה חיים בסוף של דבר של בן אדם. אנחנו מדברים על מוביליות כלכלית, לקחתי בן אדם שנולד בשכונה מסוימת, ובצורה מאוד פשוטה, בפעולות שהוא בחר לעשות בחיים, הוא נמצא במקום אחר, וזה הסיפוק הכי גדול, בגלל זה אני בא לפעם ומדבר על הדברים האלה. הבנתי, אז אתה אומר שאחרי שפתחנו את
חשבון באחת משתי החברות שאמרת, ועברו 3 ימים, וקיבלנו מייל שזהו, אתם, נפתח לכם חשבון, אתם יכולים להתחיל לסחור, אז אני נכנס לחשבון שלי, ואז אני לוחץ הפקדה, ואז יראה לי את פרטי חשבון הבנק של אותה בורסה, ואז אני פשוט הולך לבנק שלי, בנק הפועלים, אומר, תעבירו בבקשה 10,000 שקל לחשבון הזה, של החברה הזאת, ואז זה יופיע לי פתאום אצלי בבק אופיס שמה, ואז מגיע רגע האמת, מה אני עושה, איך אני משקיע את 10,000 שקל, אז האם יש דרך מאוד פשוטה, אני אומר, אני רוצה את הכל לשים ב-S&P 500, אז מה יש לנו למעלה כפתור, אתה לוחץ, אשקיע הכל ב-S&P 500, או שצריך להסתכל בספריות, וללכת ולהשוות, אוקיי, אז אנחנו בעצם, בוא נעשה רגע הפשטה יותר של הנושא. קודם כל, אחרי שהחשבון נפתח, הדבר הבא שאתה עושה, אתה בעצם עושה העברה בנקאית לאותו בית השקעות מפוקח על ידי רשות שוק ההון. אנחנו לא מדברים פה על ברוקרים זרים בחול או דברים כאלה, אלא בעצם גופי השקעות מפוקחים. מיטב הוא בית השקעות הגדול בישראל, מנהל מיליארדי שקלים. לאחר שאתה עושה העברה בנקאית, גם לוקח לזה עד יום עסקים, ולמעשה אתה רואה את הכסף בחשבון בשורת המזומן. חשבון מסחר זה כמו חשבון בנק, שיש בו לצורך העניין עו"ש, עובר ושב. שם הכסף נמצא. לעוד נקודה נוספת שחשוב לי להגיד, שאם אתם כבר משקיעים דרך הבנק, אתם לא חייבים למשוך את הכסף לעובר ושב שלכם ולבצע אירוע מס, ועליו לשלם מיסים, אלא אתם יכולים פשוט להעביר את ניירות הערך שאתם משקיעים דרך הבנק, לתיק מסחר עצמאי. העברה הזאת עולה 5 שקלים בלבד. זה מאוד מאוד זול, ואתם נמנעים מאירוע מס, ובצורה כזאת אתם מעבירים את הניירות הערך שכבר יש לכם, מהבנק לתיק מסחר עצמאי. עכשיו באמת נשאלת השאלה במה להשקיע. כי כאשר אני אומר ה-S&P 500, זה למעשה, זה בעצם מוצר. לצורך העניין אייפון או טלפון, אני יכול לקנות את אותו טלפון בסין, אני יכול לקנות את הטלפון בארצות הברית, אני יכול לקנות את הטלפון באירלנד, ואני יכול לקנות את הטלפון בישראל, ולא סתם הזכרתי אירלנד. למה אני מדבר על כך? מכיוון שהבחירה של הקרן, שהיא למעשה מחכה את המדד, לצורך העניין, אנחנו בתור אנשים פרטיים, אנחנו לא יכולים להשקיע ב-500 חברות, אלא יש קרן, בית השקעות מאוד מאוד גדול עולמי, שהוא למעשה בונה לנו מוצר שנקרא מוצר מחכה מדד, ואנחנו משקיעים דרכו באותו S&P 500. ונשאלת השאלה, האם נכון לי להשקיע בקרן אמריקאית, קרן ישראלית או קרן אירית? בגדול, אם אתם אזרחים אמריקאים, אין לכם כל כך אופציות בגלל החוק בארצות הברית, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אבל אתם למעשה צריכים ונכון לכם להשקיע רק בקרנות אמריקאיות. החיסרון בקרנות אמריקאיות זה שהן לא צוברות דיבידנדים. דיבידנד זה כמו שכר דירה. קניתי דירה ב1,000,000 וכל חודש אני מקבל שכירות, אז למעשה הן לא צוברות את הדיבידנד חזרה לקרן. כלומר, קונות עוד מאותן מניות, עוד מגדילה את הבעלות שלכם באותן מניות. אלא למעשה מחלקות לכם את הדיבידנד, על הדבר הזה אנחנו משלמים מס כל חודש בגובה של 25%, אני כמובן מלמד איך לשלם כמה שפחות מס, כי אני שוב פעם מדבר על העניין של התחיית מס. בקרנות איריות לצורך העניין, מה שהן עושות, הן צוברות את הדיבידנדים, כלומר הן לא נותנות לך את הדיבידנד כל חודש, כי אומרות, אנחנו מבינים שאתה סבלני, ואתה מעדיף את העוגה הגדולה יותר בעוד X שנים, מאשר לקבל מנות קטנות לאורך הדרך. וברגע שאנחנו בוחרים לעשות את זה, אנחנו משלמים הרבה פחות מס. יש קרנות איריות, הרי דיבידנד זה פשוט הכנסה לכל דבר, והכנסה בשוק ההון ממוסה 25% ריאלי. כאשר אנחנו בוחרים להשקיע בקרנות איריות, ניתן להגיע למצב שאנחנו משלמים 0% מס על דיבידנד, וזה יתרון אדיר למשקיע שמשקיע לאורך זמן ארוך. נשאלת השאלה איפה הקרנות האלה נמצאות, אז הן נמצאות גם בספר שלי, פשוט הגדתי רשימה בשביל כל קורא, ברגע שהוא קורא את הספר שלי, הוא סורק, קופצת לו למעשה את הרשימה של קרנות שכבר אני עברתי עליהם, בעצם פילטרתי אותם עם כל הדברים שאני מדבר עליהם, גם בנושא של איפה אנחנו משלמים פחות מס, וגם בנושא של איזה קרנות, הרי בסוף צריך לזכור שמוצר מחכה מדד, גם לא יש דמי ניהול, אבל דמי ניהול הם מאוד מאוד זולים, ברמה של 0.05, 0.07, כלומר 0.07%, ולאורך זמן זה משאיר לנו הרבה מאוד כסף בכיס. כן. תגיד, או בוא נגיד ככה, יש מה שנקרא קופות גמל, וביטוח מנהלים, מה זה בדיוק? אתה יכול להסביר? כן, בטח. אז קודם כל, יש שני דברים שונים. יש אנשים מתבלבלים בין קופת גמל, שזה מוצר חיסכון, לבין קופת גמל להשקעה. קופת גמל זה למעשה מוצר שאנחנו הולכים אחורה יותר בזמן, הוא מוצר שפחות קיים כיום, ויש מוצר שנקרא קופת גמל להשקעה. קופת גמל להשקעה זה למעשה מוצר שבו אנחנו מפקידים סכום כסף,
נותנים את זה למיקור חוץ, לאיזשהו מנהל השקעות, לאיזשהו יועץ השקעות שישקיע בשבילנו, והכסף שם עושה כסף. אני למעשה ברגע שעשיתי העברה, זהו, סיימתי עם הנושא. אני שוב פעם מזכיר אבל, הנושא הזה שבו אתם לוקחים ומוציאים את זה למיקור חוץ, הוא נושא שבעיניי פוגע בכם כלכלית, ופה אני גם רוצה לבוא ולהזכיר איזושהי התערבות מאוד מאוד יפה, שוורן באפט, המשקיע האגדי בכל הזמנים, עשה עם בחור בשם טד סייס, שהוא למעשה מנהל קרן גידור. ההתערבות הזאת התחילה בשנת 2007, כאשר הם התערבו, וורן באפט אמר, בוא נעשה התערבות ל10 שנים בלבד, אני שם $1,000,000 או $100,000, את הסכום שהם קבעו ב-S&P 500, אתה טד סייס, מנהל השקעות מוכשר, יועץ השקעות מוכשר, מנהל קרן גידור אחת הגדולות בארצות הברית, תעשה עם הכסף מה שאתה רוצה, בוא ניפגש בכסף בעוד 10 שנים. אני מחזיר אותך לשנת 2008, שנת 2008, משבר עולמי ענק, גם בארצות הברית וגם בכל העולם שבו הבורסות מתרסקות, כלומר ההתערבות התחילה שנה אחת קודם, זה בעצם התנאים הגרועים ביותר לוורן באפט. כאשר הם נפגשו לאחר 10 שנים, וורן באפט ניצח בענק. רוצה לומר, מנהלי ההשקעות, וזה לא אני אומר, זה מחקר של גוף הדירוג האשראי, S&P, Standard & Poor's, אומר את הדבר הבא, 97% ממנהלי ההשקעות פשוט לא מצליחים להכות את המדדים, לא מצליחים להשיג תשואה גבוהה יותר למשקיעים שלהם, כאשר אנחנו מדברים על טווח זמן השקעות ארוך. נכון, יכול להיות שב5 שנים, ב10 שנים, יהיה מנהל השקעות מוכשר שיוכל להשיג תשואה גבוהה יותר מהמדד, אבל זה מאוד מאוד קשה למצוא אותו יועץ ואותו מנהל השקעות. שמע, זה מעניין מאוד, כי לדוגמה, אני יודע, שמעתי את מייקל סיילר מדבר על זה לא מזמן, שהוא המשקיע ביטקוין אחד הגדולים בעולם, עכשיו עקפו אותו בלק רוק, כי הם גם נכנסו לסיפור, אבל הוא אמר, שיש איזה משהו סטטיסטיקה כזאת שאומרת שאם אתה עושה מה שהחברים שלך הלא חכמים עשו, שקנו ביטקוין, מכרו ביטקוין, עוד פעם קנו, עוד פעם מכרו, טעות פטאלית, צריך לקנות ולא למכור, לשבת עליו 5, 6, 10 שנים ורק אז למכור. למה? כי הוא הסביר שאם אתה קונה מוכר, קונה מוכר, אז אתה, הרי פעם אתה מפסיד, פעם אתה מרוויח, אתה לא תמיד, נגיד, אתה מחכה שיעלה, ואתה אומר, אז אני אמכור, אבל הוא לא עלה, הוא ירד, ואז מכרת, ואז הפסדת, ואז אמרת, טוב, אני אכנס עוד פעם, ואז הוא עולה, ולא הספקת, ואז עוד פעם מכרת. זה הבעיה, הוא מסביר שבשנה, אני חושב, יש לך רק 2 עסקאות רווחיות, מתוך, לא יודע, 100 טרנזקציות שאתה עושה. אז מה הסיכוי שאתה תיפול בדיוק על היום הזה של העסקה המוצלחת? בקיצור, סטטיסטית אתה לא תרוויח, זה כמו קזינו. הרי הקזינו בונה על זה שאתה תפסיד. אם רוב האנשים שנכנסים לקזינו היו מנצחים, אז הקזינו היה פושט רגל. אז הגיוני שככל שאתה עושה יותר ממוצע, וככל שאתה פחות מסתמך על הידע האנושי, ועל הרגשות האנושיים של אותם משקיעים, ככה הסיכוי שלך להרוויח הוא יותר גדול. מדהים, עכשיו נגעת פה באיזושהי מושג שבהגה המקצועית נקרא מיצוע ערך קבוע. מה זה אומר? זה אומר שלמעשה אני לא מעניין אותי כרגע, זה ככה אני משקיע, לא מעניין אותי כרגע מה המדד עשה, האם הוא יקר, כלומר הוא עשה תשואות חיוביות מתחילת השנה, או שהוא כרגע נמכר, הוא כרגע זול, אלא אני משקיע בצורה קבועה בכל חודש, ולמעשה כאשר אנחנו מסתכלים לאורך זמן ארוך, הדבר שנקרא מיצוע ערך קבוע נכנס לפעולה, כי פעם אחת אני קונה כשיקר, ופעם אחת אני קונה כשזול, ולמעשה אני בעצם ממצע את המחיר שבה אני קניתי לאורך השנים, ובצורה כזאת, כמו שאמרת, אני גם לא מוכר, אלא אני משקיע לטווח זמן ארוך, כי אני רוצה ליהנות מהריבית דריבית, ואני רוצה ליהנות מהדחיית מס, וזה איך שאני לפחות פועל בתיק שלי. כן, מדהים, וזה כמו בעצם, אני חושב, אפשר לשים בקבוצה אחת, הם לא לגמרי דומים, אבל אפשר למצוא את המכנה המשותף בין מדד, מניות, זהב וביטקוין. מה המשותף? שזה כולם השקעות לטווח ארוך, שתסתכל סטטיסטית, תסתכל על הגרף של ביטקוין, תסתכל על הגרף של זהב ותסתכל על הגרף של המדד, הוא נראה ככה. כולם נראים אותו דבר. אז זה העניין, ולעומת זה תיקח, אם אתה לוקח מניות אינדיבידואליות זה סיכון מטורף. זה פי 1000 יותר מסוכן, לא תגיד פי 2.5, פי מיליון יותר מסוכן. תגיד, יש אנשים שמנצלים את הבורות הזאת ואת החוסר ידע הזה בציבור? בהחלט, קודם כל אני חושב שיש פרופוגנדה מאוד מאוד גדולה לציבור, לבוא ולהגיד לו, תקשיבו, זה מסוכן להשקיע, או
אתם לא צריכים להתעסק בזה, חבל על הכאב ראש, תנו לנו, אנחנו ננהל. ואנחנו ראינו, פשוט תיכנסו למחשבון ריבית דריבית, אתם לא חייבים להקשיב למה שאני אומר, תיקחו מחשבון ריבית דריבית, שימו את הדמי ניהול שאתם משלמים, ופה נכנסת עניין של לא מספרים לכם כמה באמת הדמי ניהול האלה אתם משלמים. למה אני אומר את זה? כי לצורך העניין אני משקיע בקופת גמל להשקעה, שאמרו לי שדמי הניהול זה 0.6, לזה אנחנו צריכים להוסיף דבר שנקרא הוצאות ניהול השקעות. מה זה הוצאות ניהול השקעות? אם יועץ ההשקעות שיושב בקופת הגמל להשקעה, או מנהל ההשקעות, מחליט כרגע למכור ולצאת מפוזיציה מסוימת ולקנות משהו אחר, יש כאן עמלות קנייה ומחירה, שאותן עמלות קנייה ומחירה למעשה מגולגלות עלינו. דבר נוסף שחשוב מאוד להכיר, שבקופות הגמל להשקעה למעשה בירוקרטית, הם מחויבים לשים סכום כסף בצד. לצורך העניין אני העברתי להם 80,000 שקלים, לא כל ה-80,000 שקלים האלה עובדים לטובתי, אלא חלק מהכסף פשוט יושב במזומן, נשחק מהאינפלציה, וזה בעיניי דבר מאוד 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 גרוע. למה? כי אני בתור משקיע אחראי, וזה נקודה שאני גם רוצה להוסיף פה לכל מי ששומע אותנו, לא להתחיל להשקיע לפני שאתם מייצרים לעצמכם קרן ביטחון. מה זה קרן ביטחון? קרן ביטחון זה למעשה קרן שבה אתם שמים בין 3 ל-6 חודשי מחיה בצד. לצורך העניין, אם אתם מרוויחים 10,000 שקלים, אבל ההוצאות שלכם הם 8,000 שקלים בחודש, שימו 8,000 שקלים כפול 6 בצד, זה למעשה קרן ביטחון שבה אתם לא נוגעים, שיגיע לא הבנתי, אם אני מרוויח 10,000 וההוצאות שלי 8,000, נשאר לי 2,000. נכון, אבל אני מדבר למעשה, אני רוצה להגן עליך בתור משקיע. למה? כי אני לא רוצה שאם כרגע אתה צריך להחליף את הרכב, או חלילה פיטרו אותך מהעבודה, או חלילה יש איזו מחלה שאתה צריך לעזור בבית, אני לא רוצה שתלך ותיגע בתיק שלך, כי התיק שלך צריך זמן. כל מי שמאזין לשיחה הזאת והוא מתחת לגיל 55 הוא עשיר בטירוף. אתם פשוט לא יודעים את זה עדיין, כי אתם עשירים בזמן. זמן זה החבר הטוב ביותר של המשקיע, מכיוון ששוב פעם אנחנו מזכירים את הנושא של ריבית דריבית ומזכירים את הנושא של דחיית מס, ולכן הדרך האחראית להיכנס לכל עולם ההשקעות, בין אם אתם עושים נדל"ן, בין אם אתם עושים ביטקוין ובין אם אתם משקיעים בשוק ההון, קודם כל, לפני שאתם משקיעים, קרן ביטחון בצד, אני מדבר על כמה כסף עולה לך להחזיק את עצמך בחודש. אז אתה אומר, אם יש לי 100,000 שקל, אז אתה אומר, תיקח נגיד מתוך זה 30,000 שקל, תכף הסברת בדיוק מה הפורמולה, ולא להשקיע, להשאיר את זה בעובר ושב, למען מחיה, למען מקרה חירום שיכולים לקרות לי, כדי שאני לא אלך ויקח עם קור מניות, אני פשוט אשתמש ב-30,000 האלה שיושבים ומאבדים את הערך שלהם בעו"ש, אבל אין מה לעשות, מה יקרה אם יהיה מקרה חירום, אז חייבים. אז פה נגעת באמת בדוגמה, וגם לזה יש פתרון, כי אני לא אוהב להשאיר כסף בעובר ושב, שים למה אני אומר, אני בכסף, אבל אני אשאיר בנכסים, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, שכל בן אדם שמאזין חייב לשמוע. אחד הזמין אותי לאיזשהו סוג של דוקרה באינסטגרם, שאחד האנשים שמלמד את הביטקוין, מלמד את הקריפטו, ביקש שאני אפתח את החשבון עובר ושב שלי, אל מול החשבון עובר ושב שלו, ואני פשוט הסברתי לו בצורה מאוד מאוד עדינה, חבר, אני לא משאיר כסף בעובר ושב שלי, מכיוון שהוא נשחק מהאינפלציה, ואותה קרן ביטחון, הדרך הנכונה לשים אותה, זה דבר שנקרא קרן כספית. קרן כספית נותנת לך את ריבית בנק ישראל. ריבית בנק ישראל נכון להקלטת פרק זה עומדת על 4.25%. אתם עושים את זה פשוט דרך הבנק, אתם לא חייבים לפתוח תיק מסחר עצמאי, להפך עדיף להשקיע דרך הבנק, זה המוצר היחיד שאני אומר שנכון להשקיע דרך הבנק, מהסיבה הפשוטה שעל פי הוראת בנק ישראל אסור לבנק שלכם לקחת דמי משמרת על הדבר הזה, ואסור לחייב אתכם בעמלת קנייה ומחירה. רוצה לומר חינם לחלוטין. מה שעושים, פשוט נכנסים לגוגל, רושמים קרן כספית, בוחרים את אחת מהקרנות הכספיות, כולן פחות או יותר נותנות את אותה ריבית בנק ישראל, ולמעשה הכסף שלנו צובר ריבית של קרוב, פחות או יותר בתקופה שבה אנחנו מדברים כרגע, ל4%, וזה דרך נפלא. למה בכלל לשים כסף בעו"ש? אם בן אדם שלא משקיע במניות ולא עושה כלום, יש לו 100,000 שקל בעו"ש, תגיד לו תעביר את זה לקרן כספית, יהיה לך לפחות את 4%. פשוט לא יודעים את זה. יפה, אז קודם כל, אם אתם לא כרגע, לא מדבר עליכם על עולם ההשקעות, ואתם לא רוצים להשקיע, וזה כרגע רק מרתיע אתכם, בהחלט, שימו את הכסף בקרן כספית. אבל רגע, בואו נדבר על זה באמת. למה בכלל להשקיע? הרי בנדל"ן, התשואה מסחירות זה 2-3%, קרן כספית זה 4%. בארץ זה 3%, באמריקה זה יכול להגיע ל-11%. נכון, עכשיו, דרך אגב, נדל"ן, מי שאומר לכם שהתשואה בנדל"ן זה 2-3%, לא נכון, הוא לא מסתכל על עליית ערך, לא מסתכלים על זה בצורה כזאת, יש פה מינוף, יש פה הרבה דברים שצריך להסתכל על זה, אני לא מקבל את הטענה הזאת, אבל בואו רגע נזרום עם זה. כן. אם אנחנו מדברים על קרן כספית שנותנת לנו 4%,
צריך לזכור תמיד כשאנחנו בוחנים השקעות, מה האינפלציה. כי אם האינפלציה היא 3% והקרן כספית שלי נותנת 4%, סך הכל בסוף השנה עשיתי 1% על הכסף. 1% על הכסף לא יוביל אתכם לשום מקום, ואני תמיד אומר, ההרגל הכי עני בעין שאני מכיר, זה לחסוך כסף. אנחנו חיים במדינה שמי שלא משקיע, זה יהיה מאוד מאוד עצוב איפה הוא ייפגש בעוד 10 שנים, כי אנחנו פשוט נהיה עכברים שלא מפסיקים לעבוד, לא מפסיקים לרדוף אחרי הזנב של עצמנו, ואני כאן כדי לשבור את המחסום הזה, לראות איך אנחנו יכולים לתת לכסף שלנו לעבוד בשבילנו, בצורה אחראית, בצורה נכונה, זה הדבר החשוב ביותר. כן, לגמרי. אז אמרנו שיש את הקרן הזאת הכספית, באמת נשמע דבר מעולה, אז אתה אומר לשים את הכסף שם, את אותו כסף לזמן חירום, סבבה, הוא נזיל, הוא דרך אגב, הוא נזיל בכל עת. קרן כספית אתם יכולים לשים היום כסף ויום למחרת למשוך, אתם לא צריכים, זה לא נעול בניגוד לפקדונות. ודבר נוסף שאנחנו נכנסים כאן, המס שמחושב על קרן כספית מחושב בצורה 25% מס ריאלי. לעומת זאת בפקדונות אנחנו מחשבים את המס על הרווח 15% נומינלי. המשקיע האידיוט, ואני אומר את זה בהי, אני לא, חלילה לא להעליב אף אחד, בא ואומר, רגע, פה אני משלם 25, פה אני משלם 15, בוא נפתח פיקדון, למה שאני אגיד קרן כספית? בפיקדון, החישוב המס הוא לא מתחשב באינפלציה, זה אומר שאם הפיקדון שלכם נותן לכם 2.5%, אבל האינפלציה הייתה 3%, ריאלית, עדיין הפסדתם כסף, והדבר העצוב יותר, שאתם תשלמו על זה מס. בקרן כספית לעומת זאת, אין סיכוי שאם הקרן כספית נותנת לכם 2.5% והאינפלציה היא 3%, אתם לא משלמים מס. זה היופי בחישוב מס ריאלי, ויש פה כמובן, אני נכנס פה לעניין של עולם שלם בתוך שוק ההון, שאני מלמד את המשקיעים שלי איך להימנע מהתשלום מס הזה, ואיך להקטין אותו לאורך השנים. כמובן זה מתחשב באיך אנחנו משקיעים ואיך אנחנו בונים את תיק ההשקעות שלנו. דבר אחד אני רוצה רק לחדד ולהוסיף, אני בטוח שאתה תסכים איתי, זה העניין של האינפלציה, שאם אומרים שהאינפלציה היא 3%, סימן שהיא 6%. יותר, בהחלט. אנחנו רואים את זה, זאת אומרת, הנתונים של בנק ישראל והנתונים של הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, באמת אומרת לנו שזה, תראה, בסוף מדינת ישראל, כמו כל מדינה מערבית, שואפת לאינפלציה שנתית חיובית, של בין 1% ל3% בשנה, ואז אני בתור, כשהתחלתי רק ללמוד על כל חוקי הכסף, ואיפה, באיזה עולם אני חי, אני אומר, רגע, מה קורה פה? מדינת ישראל רוצה שיהיה יקר יותר לחיות כאן, בין 1% ל3%, אז אני רוצה לבוא ולהגיד שכן, הסיבה שהיא עושה את זה, כי זה, אנחנו רואים שזה מאוד מחזק את הכלכלה, זה גורם לכלכלה שהיא מתפתחת ובעצם הולכת וצומחת. לראיה באמת כלכלת ישראל עם כל החסרונות שבה, כלכלה מאוד חזקה, מאוד יציבה, אבל אנחנו בתור משקיעים חייבים לשים לב לעניין הזה, ובטח שאני אומר 3%, קחו לעצמכם אפילו שזה הרבה יותר, ולכן כל מי שלא משקיע למעשה, הלכה למעשה, מפסיד כסף. 100,000 שקלים אם אתם משאירים כרגע בעובר ושב, והאינפלציה היא 3%, הלכה למעשה הפסדתם 3% על הכסף שלכם, וזו נקודה מאוד חשובה. אז בוא נעשה רגע סיכום ביניים. אז המצב הוא כזה, אנחנו שמים, קודם כל משקרים לנו מכל הכיוונים, כל צופה ללא צנזורה יודעים את זה, הם לא מתפלים, שהם מגלים להם עוד דבר שמשקרים לנו בו. אז קודם כל אומרים לך, שים את הכסף בבנק. אתה שם את הכסף בבנק, הלך עליך, כי הוא איכשהו נכנס לחשבון בנק, לעובר ושב, הוא מתחיל לאבד מהערך שלו את כמות האינפלציה, שנגיד אם האינפלציה בארץ היא 3%, אז זה בעצם 6-7%. זה אומר שאותם 100,000 שקל ששמת בבנק, יאבדו 7% מכוח הקנייה שלהם בשנה. זה אומר שאם אתה יכול לקנות איתם היום סובארו, אז אתה תחכה 7 שנים, לא תוכל לקנות סובארו, תוכל לקנות רק אופנוע. זה מה שקורה עכשיו. מה עושים? אז אתה יכול לשמור על הערך, להשקיע את הכסף כדי שהוא ירוויח יותר ממה שהאינפלציה אוכלת בו באופן קבוע ונוגסת בו. אז אמרנו שיש דרך פשוטה לעשות את זה, דרך מה שאתה הסברת פה, ובעצם אתה אומר, אין פה באמת מה לעשות. זה לקחת את המצב המביש והנוראי שה100,000 שקל שלך מאבדים מהערך שלהם כל הזמן, להעביר אותם לחשבון השקעות פסיבי במניות, ואין תירוץ, אני לא יודע איך לעשות את זה, ולהשאיר את זה שם. במקום להשאיר את זה פה, תשאיר את זה פה, ואז פה זה לא יאבד ערך, ופה זה כן יאבד ערך. מאוד פשוט. מאוד פשוט. אני רוצה גם לעבור לחדד 2 נקודות. נקודה אחת, אם אתם משקיעים במניות, דעו לכם שאתם חייבים להשקיע לטווח זמן ארוך. הדבר החשוב ביותר, ופה גם אני נכנס לאיזושהי הבהרה,
אני לא יועץ השקעות, אין לי רישיון ייעוץ על פי חוק, אני לא סוכן פנסיוני, ואני לעולם גם לא אעשה את הדברים האלה. אם נגיע לזה בתוך כדי השיחה, אני ארמוז פה בקטנה, שהאינטרס הכלכלי של הלקוח לא נשמר באותם גופים, ולכן אני לעולם גם לא אעשה את הרישיונות. אני בסך הכל מורה דרך שעשיתי לביתי, וראיתי לנכון כל המטרה שלי באמת לקדם כמה שיותר אנשים. ופה אני באמת נכנסת לשאלה, אחד הלקוחות בא ואומר לי, אני מפחד להעביר את הכסף מהבנק, להוציא אותו מהבנק, למעשה לתיק השקעות לצורך העניין מיטב, מה יקרה אם הם יקרסו מחר? וזו שאלה מצוינת וזו שאלה במקום. אני רוצה רגע להסביר לך דברים. שנייה, האם זה קרה בהיסטוריה? אז מה כן קרה בהיסטוריה? בשנת 2002 היה כאן בנק בישראל שנקרא בנק למסחר, שהוא נפל בעקבות מעילת ענק. מה לא קרה? עדיין לא קרה שבית השקעות גדול ויציב, אני עובד רק עם בתי השקעות הגדולות והיציבים פה בישראל, נפלו או קרסו. עכשיו, אני לא נביא, אני לא יודע להגיד מה יוליד. רגע, אבל בוא נסביר שנייה, הבית השקעות יש לו חשבון בבנק. זאת אומרת שאם הבית השקעות היה לו חשבונות בנק בבנק ההוא שקרס, אז הוא היה קורס, אבל ברור שזה לא יקרה, כי כנראה לחברת השקעות האלה יש בנקים גדולים, רציניים, לא איזה בנק פקקטה שבאמת נפל, אז זה גם לא משנה, כי אם יקרוס הבנק, אז הכסף שלך, אם היית אומר, אני לא מעביר אותו לחברת השקעות, אני משאיר אותו בבנק, הוא עדיין ייעלם, כי אותו הרי בנק יקרוס, אותו בנק שגם יקריס את החברת השקעות. החברת השקעות כשלעצמה לא קורסת, אין סיבה שהיא תקרוס מעצמה, נכון? הבנתי נכון? אז קודם כל החברות, בתי השקעות פה בישראל הם מאוד רווחיים, כי באמת גובים גם את הדמי ניהול, אבל אני רוצה להיכנס פה לנקודה של איך בכלל המנגנון עובד, ומה התפקיד של בית השקעות ברגע שאנחנו מעבירים את הכסף שלנו מהבנק לתיק מסחר עצמאי. כל התפקיד של בית ההשקעות הוא בסך הכל לרשום שמיכאל בתאריך הזה והזה קנה כך וכך יחידות מאותה קרן הסל. זה הכל. ברגע שאתה בחרת לקנות, אותו הכסף הולך ויושב בנאמנות אצל חשבונות הבנקים פה בישראל, 5 הבנקים הגדולים. ולכן, כשבן אדם בא ואומר לי, אני משקיע דרך הבנק, כי אני חושב ששם זה בטוח, כי הבנק לא יקרוס, לעומת זאת, בית השקעות כן יקרוס, דעו לכם שגם אם יקרה מצב, שזה באמת מצב קיצוני, שבית השקעות נופל, הכסף בטוח מהסיבה הפשוטה שהוא יושב בנאמנות בחשבונות בנקים חיצוניים מחוץ לבית ההשקעות. לבית ההשקעות אין גישה לכסף הזה בכלל, כל התפקיד שלו זה לרשום, זה התפקיד של ברוקראז', הוא פשוט עושה את פעולת הרישום לטובתכם, ולכן השאלה הזאת היא לחלוטין במקום, היא שאלה מאוד מאוד חכמה. נכון. אבל היא בהחלט, צריך רק להסביר את העניין הטכני, ולכן ההשקעה דרך הבנק, לעומת דרך בית השקעות, ישראלי, מפוקח על ידי רשות שוק ההון, גדול, שיש לו משאבים, שהוא לא עובד 5-10 שנים בלבד, אלא משהו שרץ כבר המון זמן, זה משהו שבעיניי מאוד מאוד בטוח ומאוד מאוד יציב. ואני אוסיף פה מילה לגבי הביטקוין, שביטקוין לעומת זה, הוא עוד יותר בטוח. למה? כי כשאתה קונה ביטקוין, אתה יודע לקנות אותו נכון, לא משנה איפה קנית, אתה יכול להעביר אותו לארנק שלך או אצלך. עכשיו אנשים אומרים, מה זאת אומרת, איפה הביטקוין אצלך ביד? לא משנה, אני יכול להסביר את זה, אבל הוא שלך, חד משמעית, אצלך ביד, בצורה מטאפורית, אף אחד לא יכול לקחת לך אותו, כל הבנקים בעולם יכולים לקרוס 1000 פעם, הביטקוין שלך בטוח לעולמי עולמים. אין ולא היה דבר כזה בהיסטוריה. תמשיך בבקשה. אז אני באמת גם רוצה להיכנס, אני לא נכנס כרגע לעניין האם ביטקוין זה נכון או לא נכון בתור משקיע, אלא הדבר שאני רוצה להעביר פה בפרק הזה, זה להיצמד לאסטרטגיית השקעות, כי בסוף אם אתם נכנסים לכל תחום השקעה, גם בנדל"ן דרך אגב, שאתם מחזיקים נכס שנה, שנתיים ועושים איזשהו פליפ ויוצאים החוצה, כמובן אם זה בהתאם משרת את המטרות שלכם על הכיפק, אבל רוב האנשים לא עובדים ככה, רוב האנשים מנצלים הזדמנות של שנה, שנתיים, עשיתי 10-20% על הכסף ויוצא החוצה, ובסוף זה לא מה שמשנה חיים. ואני רוצה לבוא ולתת כלים לאותו מאזין כרגע צעיר, או בחור מבוגר, או בחורה שנמאס לה כבר מהעבודה ורוצה לעשות איזשהו שינוי, תצמדו לאסטרטגיית ההשקעות. ההתמדה היא החבר הטוב ביותר של המשקיע, כי ברבות השנים אתם לא מבינים מה אתם הולכים לעשות לעצמכם. אני רואה את זה על עצמי, ואני שוב פעם מזכיר, אני כסטודנט לרפואה נכון להיום מסתובב בסבבים קליניים כחלק מהתוכנית לימודים שלי בבתי חולים, בטח ובטח אין לי זמן לבחור ולדעת במה להשקיע. אני נכנס לתיק שלי פעם בחודש, 2 דקות בדיוק, בוחר במה להשקיע אחרי שכבר עשיתי העברה של הכסף מחשבון הבנק שלי לחשבון המסחר, לוחץ קליק על קנייה, יוצא מהחשבון וממשיך את החיים שלי בצורה מאוד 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 פשוטה. כן, אז תגיד רגע, מה
מה לגבי פנסיה? כי זה נשמע לי יותר דומה לפנסיה, כי אנחנו הרי אומרים, אם למישהו עכשיו שומע את זה, ואומר, אין לי 100,000 שקל, אז טוב, אין לך 100,000 שקל, יש לך בעיה גדולה, אבל מה תעשה? כאילו, ומצד שני, הוא אומר, אין לי 100,000 שקל, אבל יש לי פנסיה, אני משלם 500 שקל בחודש לקרן פנסיה שלי. אז שאני אהיה זקן, יהיה לי פנסיה. אז אני אומר, אז אותו אחד שיש לו 100,000 שקל, נגיד בנוסף לפנסיה, כי הרי מי רוצה לבנות על הפנסיה, אלוהים ישמור, זה כמה תקבל שם, 1.5 גרוש. אז אם יש לך 100,000 שקל במקרה, אז אתה שם אותם, אתה משקיע אותם, נגיד במניות, במה שאתה במדד רחב למניות, אמרנו שאתה זה 10% בשנה, אז אם התחלת את זה בגיל 50, אז בוא נקפוץ 10 שנים קדימה, כל שנה קיבלת 10% מצטברים, זאת אומרת בשנה הראשונה 10,000 על 100,000, אחר כך בשנה השנייה קיבלת 10% על 110,000, ואחר כך בשנה השנייה קיבלת על 120,000, אחר כך על 130,000, בוא נגיד 10 שנים עשית לפחות, הכפלת את הכסף שלך לפחות, אם לא יותר. אז הייתי אומר, בין כפול 2 לכפול 3, מקסימום, אז זה מה שאתה מרוויח במתמטיקה הפשוטה הזאת, נכון? אז 100,000 יהפוך ל300,000. אז פה אני באמת רוצה להיכנס לאיזשהו נושג שאנחנו מדברים על מוצרים פנסיוניים. אנחנו פותחים פה יריעה רחבה על קרן הפנסיה, קרן השתלמות, קופות הגמל להשקעה, ביטוחי מנהלים כמו שהזכרת וכו' וכו'. עיקרון מאוד מאוד פשוט שמוביל אותי. ככל שדמי הניהול יהיו נמוכים יותר, ככה יישאר יותר כסף אצלי בכיס. אני נכנס לעולם של ההשקעות בשוק ההון, אני בוחר ומאוד מעודד אנשים אחרים להשקיע בצורה מפוזרת, מהסיבה הפשוטה שאנחנו לא יודעים מי הכלכלה הבאה החזקה שהולכת להיות פה ב-20 שנים הקרובות, ואנחנו גם לא יודעים אם סקטור מסוים, לצורך העניין סקטור האנרגיה, סקטור הנדל"ן, סקטור חברות הטכנולוגיה, הוא זה שיוביל, ולכן אני מפזר את ההשקעה שלי. אז אני חוזר שוב פעם לעיקרון של דמי הניהול, ככל שדמי הניהול יהיו נמוכים, ככה יישאר יותר כסף אצלי בכיס. אם אנחנו נבוא ונצלול יותר לקרן הפנסיה, אני אומר כזה דבר, בן אדם שסומך רק על קרן הפנסיה שלו, אוי ואי ואי. אם אתם לא עושים השקעות נוספות, כמו נדל"ן, השקעות בשוק ההון, השקעות בביטקוין, אם זה מתאים לכם בעצם הולך עם האג'נדה של המטרות שלכם, קרן הפנסיה למעשה לא תוכל לשרת אתכם בכבוד כשתצאו לגיל פרישה. אבל פה נכנס איזשהו נקודה שרוב האנשים שאומרים את הדברים של כמו למשל לא יהיה לי פנסיה, זה כי הם לא למדו איך לייעל ואיך למקסם את הכסף בקרן הפנסיה, ואני בצורה מאוד פשוטה של 2-3 דקות אתם כבר מבינים מה אתם צריכים לעשות. קודם כל בקרן הפנסיה יש את העניין של דמי ניהול. בקרן הפנסיה לוקחים לנו דמי ניהול מהפקדה, כלומר כל חודש אני מפקיד 1,000-2,000 שקלים מהשכר שאני הולך לעבודה, אז זה דמי ניהול מהפקדה, ויש דמי ניהול מצבירה. צבירה זה סך כל הכסף שנמצא בקרן. המדינה מחייבת אותנו האזרחים להפקיד קרן לפנסיה, ולכן היא הלכה ודאגה לנו לקרנות פנסיה ברירת מחדל. נכנסים לגוגל, רושמים קרנות פנסיה ברירת מחדל, הקרנות האלו זכו במכרז לדמי ניהול הזולים ביותר שאתם יכולים לקבל, ואתם לא צריכים לשלם דמי ניהול מאוד יקרים. הדמי הניהול עומדים על 0.22% מצבירה, ו1% מהפקדה. כלומר, כל אחד עכשיו ששומע את הפרק הזה, ייכנס לתוך בית ההשקעות שבו מנוהלת קרן הפנסיה שלו, ויבדוק האם הוא משלם מעל 1% בהפקדה, ומעל 0.22% מצבירה. אם כן, כמובן זה לא המלצה, אני לא מכיר אתכם, אני לא יודע מה הדברים, אבל דעו לכם שאתם יכולים לקבל דמי ניהול נמוכים יותר. אז קודם כל, ברגע שאנחנו חוסכים בדמי ניהול, כך אנחנו מוודאים שבאמת יישאר לנו יותר כסף. הדבר השני, והוא החשוב יותר, החשוב יותר זה לוודא את מסלול ההשקעה. כי יש מסלולי השקעה כמו למשל לבני 50 ומטה. מה זה לבני 50 ומטה? אם אני בן 18, אני בן 50 ומטה, ומסלול כללי, או מסלול אג"ח, לא יודע מה. מפרספקטיבה ארוכת טווח, היסטורית וסטטיסטית, המסלולים שהניבו את התשואות הגבוהות ביותר, הם דווקא המסלולי המניות. עכשיו פה אני באמת נכנס לעניין של אם אני בחור צעיר בן 30, יש לפני טווח של 37 שנים של השקעה, מה שאני הייתי עושה, ואני מדבר רק על עצמי, בוודאי ובוודאי משנה את מסלול הפנסיה שלי למסלול שהוא מנייתי. וכאן נשאלת השאלה האם לקחת מסלול מנייתי, כלומר השקעה אקטיבית, או מסלול של מחקי מדד. אני מאוד אוהב את מחקי המדד, המחקרים מראים שאי אפשר לנצח את המדדים לאורך זמן ארוך, וזה מה שאני עושה לטובת הקרן הפנסיה שלי. ככה אתם יכולים להבטיח שבגיל הפרישה שלכם, אתם לא תצטרכו לחיות מקצבה של 7,000 שקל בחודש, בנוסף תוסיף את האינפלציה שתהיה בעוד 30 שנה. אז זה קודם כל. לעניין של הפנסיה, כמובן יש פה דברים נוספים שצריך לקחת, לא דיברנו על ביטוח שאירים, לא דיברנו על ביטוחים מסוימים שנמצאים בקרן הפנסיה, ואני מאוד ממליץ אתכם לבוא ולהתייעץ ולקבל ייעוץ, כי הדברים האלה באמת
חוסכים כל כך הרבה כסף בטווח הארוך, ואתם מוודאים ויש לכם את השקט הנפשי, הוודאות הפיננסית, מיכאל, הוודאות הפיננסית שאנחנו מקבלים מגיל צעיר, שאני יודע שאני על דרך המלך, יש לי בן אדם שבדק, או לקחתי ספר, קראתי ספר 1, 2, 3, נעזרתי, עשיתי לביתי, הוודאות הפיננסית הזו, השקט הנפשי הזה, זה משהו שהוא לא יסולה בפס, ואני ממליץ לכל אחד לעשות את הדבר הזה. חד משמעית, ולגבי הפנסיה אני רוצה רק לחדד, זה באמת מדהים מה שאתה אומר, כי בוא נדבר על אותו אחד שאין לו 100,000 שקל, אבל יש לו משכורת, והוא יכול להוציא 2,000 שקל בחודש, אז השאלה אם הוא מוציא זה על ביטוח מנהלים, על פנסיה, או על השקעה במדד, כמו שאתה מדבר פה, ומדבר מחד פנסיה, מחד אני רוצה לחסוך שבעתיד יהיה לי, אז אני מבין שהכי טוב לו לעשות מה שאתה מציע, עם 2,000 שקל, לא חייבים להכניס את כל קודם כל לחסוך אותם במשך 5 חודשים, עד שהוא מגיע ל10,000, אז לפתוח תיק השקעות, לשים את כל 10,000, וכל חודש להכניס עוד 2,000, והנה הפנסיה שלו, שהוא בעצמו מארגן לעצמו. אז זה פתרון נהדר. קודם כל אני רוצה לבוא ולהגיד לאותם אנשים שאין להם 100,000 שקלים. תזכרו שהחבר הכי טוב של המשקיע, וכבר אמרתי את זה, זה הזמן. דבר שני, אתם רוצים לחזק את השריר הזה שנקרא חיסכון והשקעה. גם אם יש לכם 50 שקל בחודש, תתחילו לחסוך, שימו בצד, תתחילו להשקיע, יש אפיקים אחרים גם ל50 שקלים בחודש, העיקר תתחילו לעשות, אל תשבו על הגדר, אל תזלזלו גם לא ב50 שקלים, אתם לא יודעים איפה זה יביא אתכם בעוד כמה וכמה שנים, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו פה נכנסים לעניין של אסטרטגיה, של איך אנחנו עושים תכנון השקעה נכון. אני מאוד אוהב קודם כל לשים כסף באפיקים פטורים ממס. קרן הפנסיה יש לה 2 פטורים ממס. הפטור הראשון זה פטור ממס הכנסה. כאשר אני מקבל משכורת של 12,000 שקלים או 10,000 שקלים, כ-18.5% מתוך זה הולך ישירות לקרן הפנסיה שלי. כלומר, מס הכנסה מחשב את הסכום שאני צריך לשלם לו רק אחרי ששילמתי לקרן הפנסיה. אז יש פה פטור ממס, זה הפטור הראשון. פטור השני זה פטור ממס רווח הון. כאשר אני משקיע וקרן הפנסיה מושקעת באפיקים של שוק ההון, כמובן לא 100% מהכסף, יש שם עוד כל מיני דברים שצריך להבין, אבל יש פה פטור ממס בראש ובראשונה בסופו של דבר. יש אפיק נוסף שנקרא קרן השתלמות. קרן השתלמות היא למעשה אפיק השקעה סגור ל6 שנים, אי אפשר לגעת בכסף לפני 6 שנים, יש כמובן בדברים מסוימים, אבל כרגע נכון למשקיע הממוצע אי אפשר לגעת, וקרן ההשתלמות כל שקל שאנחנו משקיעים שם, למעשה פטור ממס רווח הון לחלוטין. אז קודם כל אני אוהב לשים כסף באפיקים שפטורים ממס, כי אני רוצה כמובן בצורה חוקית לחלוטין, לראות איך אני בתור משקיע משלם כמה שפחות מס. נשאר לי אחר כך כסף, כי כמובן בקרן השתלמות אני לא יכול להכניס 100,000 שקל, הרי כל עשירי העולם היו באים לפה פותחים קרנות קרן השתלמות בישראל משקיעים שם בשוק ההון ואפילו לא משקיעים בנדל"ן. אז קרן השתלמות היא מוגבלת בסכום כסף שאנחנו יכולים להכניס כל חודש, נשאר לנו עוד כסף ואני כמובן מעודד אתכם לראות איך אתם מצליחים לחסוך כמה שיותר כסף בחודש, אז את הכסף הזה לכו ותשימו בתיק מסחר עצמאי, ושוב פעם, הדבר הכי חשוב זה ללמוד את הנושא, זה לא רק לשמוע פה פרק ויאללה אני חייב לעשות. אבל ללמוד אל תפחיד אותם, זה לא כזה קשה, זה לוקח כמה דקות ללמוד את זה. אז זה עניין של קצת יותר, בוא נגיד 2-3, אבל נשאלת פה השאלה. זה 120 דקות. כן, אז בוא נשאל את השאלה, האם ב2-3, הלכה למעשה זה ממש ככה, 2-3 אתם חוסכים 1.5 מיליון שקלים בתקופת זמן ארוכה, האם אתם רוצים להשקיע את 2-3 האלה, להבין, ובבקשה, תורידו את כל העניין של מה שאתם חושבים של זה קשה, זה מורכב, אני אף פעם לא הייתי טוב במספרים, כי יש פה אג'נדה מגיל 0, להזין אותנו, שאנחנו לא טובים בזה, שאנחנו חייבים לקחת מיקור חוץ, שאנחנו חייבים לתת את זה למנהלי השקעות ויוצאי השקעות, לא נכון, בולשיט, הם לא יודעים לנהל טוב יותר מאיתנו, הכוח חוזר לאזרחים וזה משהו שאני מאוד אוהב. מדהים, ואני רוצה רגע להראות כמה זה קל, אני דווקא רוצה להוכיח שאפשר לעשות את זה בכמה דקות, הכוונה בפחות מ10 דקות, אוקיי? נגיד שבן אדם אומר לך, עזוב, ראיתי את הרעיון שלך עם מיכאל, אני שמעתי את הכל, אני לא רוצה כלום, אני רק רוצה דבר אחד קטן, יש לי סכום בבנק, אני רוצה את הסכום הזה להעביר למדד S&P וזהו, רק את המהלך הזה, ולא מעניין אותי כלום, ולא מעניין אותי שאני יכול חלק מזה לשים בקופה גמל כי יהיה פחות מס, ושאני יכול לשים את זה, להשאיר 30% או מה שאמרת כדי לחירום, אז לשים את זה בחשבון המיוחד הזה שמקבל 4%, לא מעניין אותי, רק לקחת את ה-X שקלים ולשים בדבר הזה שנקרא S&P. אז תגיד לי מה לעשות, אז תשלח לו משהו קטן. 1, לך לאתר הזה, תרשם. 2,
תעביר את הסכום הזה לאתר ההוא. 3, תיכנס לחשבון שלך באתר, תלחץ הוראות, תלחץ כספים, אתה רואה שיש לך שם את הכסף שהעברת, תלחץ קנה, ואז הוא נותן לך אפשרויות, אתה תבחר ב-S&P 500, תעשה קנה. זהו, נכון? אוקיי, אז אני רוצה לבוא ולהגיד פה איזושהי... זה כמה דקות לקח? נכון, 9 דקות. קודם כל, הנושא הזה, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל מתפקידי, וזה משהו שהוא אחריות מאוד... שנייה, אז הרגענו את הצופים. עכשיו, אם צופה אומר לעצמו, רגע, אם אני כבר עושה את זה, אז מה אכפת לי כבר לקרוא את הספר של תומר, אולי לשלם לו כמה גרושים, שייתן לי איזה כמה טיפים, אבל לא חובה, זה לא חייבים. אפשר גם את המינימום שאמרתי, וזה פי 1000 יותר טוב מלא לעשות כלום. בדיוק, מדויק. אני מאמין באמונה שלמה שכל אחד שרוצה להתחיל להשקיע יכול לעשות את זה בעצמו, לא חייב לעבוד איתי, לא חייב לקחת אותי, אני בכוונה גם כתבתי ספר, אני לא יודע אם אנשים יודעים את זה, אבל מספרים לא עושים כסף, זה רק אם הספר שלך הוא רב מחר מאוד מאוד רציני, אבל הספר שלי באמת נמכר בגרושים באתרים הדיגיטליים, בכוונה הוא נמצא כרגע באתרים הדיגיטליים, וכל אחד יכול לקרוא אותו, והדבר החשוב ביותר שאני רוצה להעביר פה, הדבר הזה מאוד מאוד פשוט, אנחנו מדברים על העניין של כמה זה פשוט וכמה קל, אבל כאשר מגיע משבר, קוראים הדברים הלא טובים. מה זה אומר הלא טובים? שבן אדם מסתכל על התיק מסחר שלו, רואה שהשקיע 100,000 שקל, אחרי שבוע שיש משבר, פתאום הוא רואה שהתיק שלו ירד ל50,000 שקל, הוא תופס את הראש, הוא אומר, בונה, מה קרה? אז הדבר הגרוע ביותר זה להיכנס לעולם ההשקעות, מבלי שלמדתם את הנושא. זה הדבר החשוב ביותר. קודם כל תלמדו את הנושא. אחרי שלמדתם, גיבשתם אסטרטגיה, יש לכם ביטחון בדרך, זה הדבר הכי חשוב, שיהיה לכם ביטחון במה שאתם עושים, כן, הפעולה הזאת של להשקיע, דקות בודדות, שטויות, זהו, הפעולה הטכנית של להשקיע זה בולשיט, אבל צריך ללמוד את זה, כי אני לא רוצה שאנשים בסופו של דבר יקבלו חום ויפסידו כסף, יש פה אחריות שגם אני בא ומדבר. אז אני אחדד ויגיד עוד פעם, אני מדבר על זה, מה המינימום הדרוש לעשייה, כדי להימנע מהמצב הקטסטרופלי, העצוב והמדכא שאתה נמצא בו היום, אתה אותו לא משקיע. כן. אז המינימום הנדרש זה מה שאמרתי. עכשיו, מה רצוי? רצוי שבנוסף למינימום הזה, גם אתה, הרי ברשימה שאתה נותן לו, אתה אומר לו, עכשיו חשוב מאוד לזכור, אחרי שקנית את המניות של S&P 500, אתה לא עושה כלום, חוץ מלקנות עוד, במשך בין שנה ל10 שנים. אז בגדול... זהו, אין יותר נכון. חוקים בשביל המינימום אני מדבר איתך. נכון. אני שוב פעם מזכיר את העניין של שוב פעם זה היסטורית וסטטיסטית, לא קרה עדיין מצב שמשקיע שהשקיע ל15 שנים, הפסיד כסף. זה לא קרה, היסטורית וסטטיסטית לא קרה. האם זה יכול לקרות בעתיד? אין לי מושג. ייתכן מאוד. אז בביטקוין זה שנתיים. אם תסתכל על הגרף של הביטקוין ב-15 שנה האחרונות מאז שהוא התחיל, לא משנה באיזה נקודת זמן היית משקיע, אם היית מחכה שנתיים, כבר היית מכפיל את הכסף שלך. לא תגיד בעוד 10%, היית מכפיל אותו. כן. ומה קורה בביטקוין? זה בטוח, זה הכל בא מהעולם של המניות, גם העולם של המניות בא מעולם המסחר של הקנייה ומחירה וביקוש והיצע, זה מה שיושב מתחת לכל העניין. אבל בביטקוין יש מה שנקרא ידיים חזקות וידיים חלשות. מה קורה? אנשים, אתה רואה שהמחיר יורד. למה הוא יורד? כי אנשים כמוני, שכבר עוקבים אחרי הביטקוין מספיק זמן בשביל לדעת שהוא תמיד עולה, אז כל פעם שהוא יורד זה הזדמנות לקנות בזל, אתה מבין? עכשיו מה קורה? באים אנשים ששמעו לו מזמן, אוי הביטקוין עלה, אני אכנס גם לביטקוין. שמים 2,000, 3,000 שקל, 10,000 שקל, ואז הוא יורד ב-20% תוך חודש. עכשיו אותם ידיים חלשות נכנסים ללחץ, אולי לא אמרו להם שהם צריכים לחכות שנתיים, גם אם זה נראה הכי גרוע שזה ירד ב-90%, תחכה שנתיים, הכל יחזור ויכפיל את עצמו. לא אמרו להם, אז ירד ב-20%, אוי, מה לעשות, אני מוכר, זה היה טעות לקנות. עכשיו, מי קונה מהם? אנחנו! אלה שמחכים לאנשים, אחינו, בני האדם, שיחלשו ויתבלבלו, ויחשבו שהם עשו טעות בזה שהם השקיעו, אנחנו קונים מהם את הביטקוין בזול. ואז נכנסים עוד חמורים, שגם כן קונים קצת, ואז פוחדים, הם בזכותם אנחנו יכולים לקנות את זה בזול, כי הם מוכרים, המחיר יורד, אנחנו מחכים, קונים מהם. זה אותו דבר בבורסה, כי כשהבורסה ירדה ב-20%, הרי מישהו קנה מאותו אחד שמחר. מי קנה? אחד חכם שחיכה בשביל שהוא ימכור. אז זה באמת נקודה מאוד נכונה מה שאתה אומר. דווקא בזמנים של משבר, כל עוד אני משקיע לטווח זמן ארוך,
יש פה הזדמנות בשבילי בתור משקיע לקנות את אותן מניות בזול. עכשיו יש איזושהי נקודה שיכול להיות שבאמת אתה פה לא תסכים איתי, אני לא נכנס האם נכון להשקיע בביטקוין או לא להשקיע בביטקוין, אני רק רוצה לתת איך אני מסתכל על הדברים ואיך אני חושב על דברים. כאשר אני בוחן השקעה, אני מנסה להבין מה ההשקעה, איזה ערך יש לי בהשקעה הזאת. תראה, עם נתונים אני לא יכול להתווכח, ואנחנו מדברים על נתונים משנת 2007 של הביטקוין, איפה שהוא עשה היום, עשה הרבה יותר מה-S&P 500, אין ספק. אבל כאשר אני בוחן השקעה, אני רוצה לראות האם ההשקעה הזאת גם נותנת ערך, ומה זה אומר? כאשר אני משקיע במדד, למעשה, הלכה למעשה, אני נהיה הבעלים, במקום להיות צרכן של אפל, אני הופך להיות הבעלים של אפל, הבעלים של מייקרוסופט, הבעלים של אמזון, גוגל, אינטל, אמנם באחוזים מאוד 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 קטנים. אותן חברות משתמשות ב-AI, משתמשות באנרגיה ירוקה, משתמשות בטכנולוגיה, משתמשות בדבר הזה שנקרא הון אנושי מבריק, על מנת לייצר עוד יותר רווחים, ומעל הכל מביאים גם ערך. אנחנו עכשיו מקליטים את השיחה על לולא מייקרוסופט, לא היינו יכולים להקליט את השיחה הזאת ולייצר כמה שיותר ערך לאנשים. גם בנדל"ן זה ככה, כאשר אני קונה דירה להשקעה, אני לא נכנס כאן כרגע האם השכירות היא במחיר הוגן או לא הוגן, אני נותן את האפשרות, אני מעניק את האפשרות לאותם אנשים לדיור בר השגה, אני נותן ערך לאנשים, זה ההשקעות שאני מחפש להשקיע בהם, וכמובן מעל הכל אני זוכר שאני צריך לבחון את הנתונים בפרספקטיבה ארוכת טווח, מכיוון שמדד ה-S&P 500 עבר שני מלחמות עולם, הוא עבר שני מלחמות עולם, הוא עבר מגפה מאוד גדולה כמו קורונה, הוא עבר משברים מאוד מאוד גדולים, ועדיין הוא נמצא בעלייה, ולא בכדי. כשאני בוחן השקעה, אני רוצה לראות איך הדברים האלה מתנהגים, גם כשהדברים לא מסתדרים כמו שאנחנו רואים, גם כשהדברים מתפקששים. זה איזושהי נקודה, אני כמובן לא נכנס האם נכון כרגע להשקיע בביטקוין או לא בביטקוין, רק את הנטו של איך אני מסתכל על הדברים. אני הייתי מחליף את המילה ביטקוין במשהו אחר. מטבעות דיגיטליים. חשבתי למה שאמרת, לא, כן, סבבה, לפחות זה, לפחות להגיד את זה, או פיאט, או מזומה, אתה יודע, או שקלים. אם היית מדבר, אם אתה אומר, לא יודע אם שווה להשקיע בשקלים או לא, וההסבר שנתת, הייתי אומר במקום. כי מה אמרת? אמרת, כשאתה קונה שקלים, מה אתה קונה? זה חתיכת נייר שמאבד מהערך שלו. אתה קונה מניה, אתה קונה חברה, עם חזון, עם טראק רקורד של שנים, עם מפעלים, עם בני אדם שעובדים שם, עם אנרגיה, אתה לא יכול להשוות את זה לחתיכת נייר טואלט שכתוב עליו 100 שקל, נכון? נכון. אבל אפשר לבוא ולהגיד גם כן, אז תיקח זהב, נגיד אם אתה קונה זהב, אז גם אתה יכול להביא את הטיעון שלך, שוואלה, אני מעדיף אנשים עם טכנולוגיה ו-AI וחזון ורצון ועבודה ביחד במפעלים, מאשר איזה חתיכת מתכת, שוואלה, נכון שב5,000 שנה האחרונות בני האדם מאוד אהבו אותה ויחסו לה הרבה ערך, אבל לך תדע, מחר יהיה איזה שינוי טכנולוגי, ימצאו עוד איזה אבן אחרת יותר טובה לאנושות, ווואלה כזהב יהיה שווה כלום. מדויק, אני רוצה שוב פעם להזכיר את הנקודה. ושאתה מכניס את ביטקוין לסיפור, אם הייתי עכשיו, ואני לא הולך לעשות את זה, אם הייתי נותן לעצמי את האפשרות להסביר, אז התוצאה ומה שהצופים היו מבינים, זה שאם לוקחים את הארגומנט שלך, אז עוד יותר שווה להשקיע בביטקוין מאשר בבורסה. אבל אני לא מתכוון להסביר למה. תראה, אחד הדברים הכי טובים של המשקיע, והדבר הנכון יותר בתור חשיבה לעשות, זה לא להשקיע בדברים שהם או-או, אלא למעשה אני רוצה להיות גם בנדל"ן, אני רוצה להיות גם בשוק ההון, אני רוצה להיות, במידה וזה נכון לכם, גם בקריפטו, ואני רוצה להיות זה אני מסכים איתך. אני גם רוצה להיות בנדל"ן בחו"ל, כי אני בתור משקיע, אני אומר לך בצורה ודאית, אין לי מושג, אם אנחנו בעוד 30 שנה ניפגש, מי יעשה יותר? האם זה שוק ההון, כאשר אני מדבר בשוק ההון מדדי מניות מובילים, האם זה קריפטו, האם זה נדל"ן בארץ, האם זה נדל"ן בחו"ל? מה אני כן יכול לעשות? להיות בכל אחד מהאפיקים, ואז אני תמיד אצמח, וכמובן אני גם מגדיל את הפורטפוליו שלי, את תיק הנכסים שלי, שהוא לא מושקע רק בדבר אחד. אני כל כך שמח שאמרת את זה, כי פה אני מסכים איתך ב1,000%. חד משמעית, כל מה שאמרת על המניות, וכל מה שאמרתי על הביטקוין, וכל מה שאמרנו על השקלים, זה סבבה, אבל אם אתה שואל אותי עכשיו, מה לעשות אם יש לי כמות כסף? מה לעשות איתה? אז קודם כל אתה אומר לו, תחלק אותה, ליתר ביטחון, לא רק ביטקוין, לא רק מניות. יותר מזה, אתה אפילו אומר לו, תקנה שקלים ותוציא אותם מהבנק, ושמור אותם מתחת לבלטות, כי לך תדע מה מחר יפלו הבנקים, יש מלחמה, ואתה תצטרך לקחת מזומן, ותבוא לכספומטים ולא יהיה שם כסף. אז גם אפילו לפיאט המגעיל והמצחין והחסר הערך, יש איזשהו מקום בפורטפוליו ההשקעות שלך,
בטח ובטח לביטקוין, וגם למניות כמובן. אז אני, אתה יודע מה, הייתי אומר דבר כזה, תראה איך אנחנו אולי נסיים בזה, מתוך 100% של הכסף שאתה רוצה להשקיע, בוא נגיד לטווח ארוך, הייתי מפזר את זה בין, הייתי שם 50% במניות, אני עכשיו נותן לה החלוקה הכי גסה שאפשר, כן? 50% במניות, ואז את ה-50% שנושאר, הייתי עושה ביטקוין, נדל"ן, דרך אגב לא קריפטו, ביטקוין בלבד. ביטקוין, נדל"ן, ומה עוד יש? אתה יודע מה ככה, 50% במניות, ואז אולי הפוך, נדל"ן 50%, ואז במה שנשאר ב-50%, 25 מניות, 25 ביטקוין. משהו כזה. אז אני גם אשמח להוסיף את העניין שלי. תראה, אני מאוד אוהב להיות, אני בתור בן אדם, אני גם מאוד אוהב את החשיבה של יותר נוח לי להיות נזיל, ולכן אני מחלק את האחוזים קצת בצורה אחרת. אני 40% בנדל"ן, 60% באפיקים שהם יותר נזילים, זה אומר אפיקים של שוק ההון, קריפטו, זאת אומרת משהו שאני יכול להנזיל, כי אם אני צריך לנצל איזושהי השקעה, בסוף שאני קונה פה נדל"ן בישראל, והנדל"ן בישראל פה זה השקעה מאוד מאוד מוצלחת, אבל בסוף הכסף כלוא בקירות, אם אני צריך את הכסף הזה בטווח זמן של שבוע-שבועיים, יהיה לי מאוד קשה להגיע לרמה שאני מוכר דירה, וכל הכסף נמצא אצלי בחשבון, במיוחד אם יש משכנתה, ורוב למעשה הנכסים פה בישראל במשכנתה. אז זה איך שאני מסתכל על זה. אז מה אמרנו 60% נדל"ן? 40% בנדל"ן, 60% באפיקים שהם יותר בעצם יותר נזילים. אז תמנה אותם. אז אחד זה, מתוך ה-60%, כמה אחוזים ב-S&P 500? אוקיי, אז אני אישית, כמו שאמרתי, אני משקיע רק בדברים שאני רואה בהם איך אני בעצם נותן ערך לצד השני, ולכן האחוז שבה אני משקיע בקריפטו אם בכלל, זה אחוזים בודדים, עד 5% מסך כל הפורטפוליו שלי, וכל השאר אני משקיע במדדי מניות מובילים. אז מה-60% אתה שם, נגיד סתם דוגמה, אתה שם 50% במניות, ו10% רק בקריפטו וביטקוין. בדיוק, זה לא איך שאני עובד. לא, 5% אמרת. בין 50... ואין שום סוג השקעה אחר? זה מעולה. אז רק 3 דברים, נדל"ן, מניות וקריפטו. תראה, אפילו אתה ממליץ להשקיע בביטקוין. אפילו אתה לא אומר אני נגד וזה וזה. אתה אומר אני אפילו משקיע, אתה רק אומר אני שם עד 5%. ופה אני מסכים איתך, כל אחד זה כבר עניין רגשי. יש אנשים שמרגישים בטוחים, אם אתה מרגיש בטוח עם הביטקוין, תעשה 20%, אם אתה מרגיש פחות בטוח אפילו מתומר, תשקיע 2%, אבל לפחות תשים משהו בשביל לפזר את הסיכונים. אז אני אדייק אותך, מיכאל, כי אני רואה לאן זה הולך. אני אישית לא ממליץ להשקיע בביטקוין, אני מסתכל על זה בצורה טיפה אחרת, נכון להיום. יכול להיות שדעתי תשתנה בעתיד. תגיד מה? אני כן, אז שוב פעם, אני כן מבין. אתה אומר פה לצופי לא צנזורה שאתה לא ממליץ להשקיע בביטקוין? אתה אומר את זה ואתה עומד מאחורי הדברי הבל האלה? אז בוא אני אדייק, תראה, אני בתור משקיע ומשקיע צעיר, אני כרגע רוצה לבנות את עצמי כמה שיותר, וזה אומר שאני רוצה להשקיע בדברים שהרמת הביטחון שלי, ברמת הוודאות שלי, היא יותר גדולה, ואם אני הולך אחורה ומסתכל היסטורית על מדדי מניות מובילים, ומסתכל היסטורית על נדל"ן, בעיניי זה הרבה יותר בטוח נכון לעכשיו. אני לא נכנס... אז בוא רגע נראה, אז אנחנו לוקחים את מדדי הנדל"ן, מדדי הבורסה ואת מדדי הביטקוין. אתה לא יכול להתעלם ממדדי הביטקוין. כן, אבל הביטקוין הגיע לחיינו. תדמיין לעצמך את המדד של הביטקוין, שהתחיל ב-2008, שהוא עלה 0, זה היה ערך הביטקוין, ואז הוא לאט לאט עלה, הוא היה שווה 10, רק הוא שווה 30, אז הוא ירד, אתה יודע, רק הוא היה שווה $100, אמרו, $100, איך יכול להיות ביטקוין שווה $100? מה, הוא פי 100 יותר שווה מדולר? כן. ואז הוא נהיה פי 500 יותר שווה מדולר, אמרו, מה? ואז הוא נהיה פי 1,000, והיום הוא פי 64,000 יותר שווה מדולר. לא פי 2, פי 64,000. והדבר הזה קרה במשך 15 שנה, אפשר להסתכל על הגרף שחור על גבי לבן, ואתה בא ואומר זה לא בטוח. אני משווה את זה לגרף שהוא הרבה יותר שטוח, ואני ממליץ ללכת לגרף השטוח מאשר לגרף האי-סימטרי, מה שאומרים, של הביטקוין. אז אני לא מבין את ההסבר שלך. אז אני אסביר, ביטקוין הגיע לחיינו בשנת 2007, וכמו שאמרתי קודם, 15 שנה בתקופה של משקיע, זה קצת מדי זמן להסתכל על הדברים. אני מביא פה גישה שהיא בעיניי קצת יותר אחראית, אני מסתכל על הדברים בצורה שונה. עם נתונים אני לא יכול להתווכח, עם גרף אני לא יכול להתווכח. בעיניי זה לא מספיק זמן לבוא ולהגיד, אני יודע שההשקעה הזאת מבוססת, ועוד יותר, אם אני אקח אותך ואבוא ואפתח לך את מניית נוקיה, ומניית בלקברי,
אותו דבר בדיוק מה שתיארת, אותו דבר בדיוק, במשך עשור שלם המניה רק הלכה ועלתה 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 ועלתה, ובום התרסקה. האם זה יקרה בביטקוין? אין לי מושג. אני רק אומר, בתור משקיע, וזה הדבר שאני רוצה להעביר כאן. תראה איך אתה פה עושה את המניפולציה, שאתה בעצם רומז, שביטקוין זה כמו מניה של חברה, שזה עוול מוחלט. לא, זה לא מה שאמרתי, זה שני דברים שונים. זה בורות שאי אפשר לתאר, אבל סבבה, אתה רוצה לחזק את זה שאתה פחדן, הרי אתה אומר, אני מפחד, נכון, 15 שנה אתה רואה ביטקוין, תשואות מטורפות, לא היה דבר כזה בהיסטוריה, אבל לא, אני עדיין לא מאמין. לך תדע מה, אני מפחד סתם, לא יכול להסביר לעצמי אפילו למה, אז הולך ומוצא איזה הסבר דבילי, שזה כאילו זה בכלל משווה את ביטקוין למניה של חברה, וסוגר את הסיפור ואומר, אני לא מתעסק עם זה. סבבה, אני מכבד את זה. אז הדבר היחיד שאני רוצה לקחת מהמשפט שאמרת, והוא, זה את הדבר הבא, שהאמונה שלי היא לא רלוונטית, ולמה אני אומר את זה? כי אני עצמי, גם אם אני נשמע מאוד מבין וחכם, אני עצמי לא יודע להגיד מה יוליד יום. ואם אנחנו נדבר בעוד 20 שנה, אני עדיין לא יודע אם הביטקוין ינצח או מדדי מניות מובילים ינצחו, אני בסך הכל רוצה לבוא ולהנגיש עולם לאותם אנשים שרוצים לקחת את זה גם למקום אחר. אני לא נכנס האם זה נכון או לא נכון, האם זה יהיה קיים או לא יהיה קיים, זה לא עניין של האם אני מאמין בזה או לא מאמין בזה, אלא אני מסתכל, מביא את הזווית הסתכלות שלי, איך אני מסתכל על השקעות, איך אני בוחן אותן, ועם זה אני הולך. זה הכוונה. כן, כן, ברור. אז אני רק אומר שאם אני מדייק את מה שאתה אומר, אז אני, אם הייתי אתה, אני בא לבן אדם ולא תשמע, אני ממליץ להשקיע בזה וזה וזה, ואז הוא שואל אותך, מה לגבי ביטקוין? שמעתי, מדברים על זה, ותראה, הסתכלתי, אז אתה אומר לו, הכל נראה מדהים, חד משמעית, אין פה בכלל, אני לא מכיר את זה, לא יודע בדיוק מה זה, אני מודע שזה קיים, לא השקעתי מספיק זמן בממש להתעמק לעומק מה זה ואיך זה, אבל מה שלא תגיד, זה רק 15 שנה. ואני מדבר איתך על דברים שקיימים 150 שנה, כמו בורסה ונדלן, אז אני, תומר אליהו, לא נכנס לדברים שהם פחות מ-50 שנה כבר קיימים, בקיימות שלהם. זהו, ואז יבוא מישהו אחר ויגיד לך, רגע, אז בואו ניקח את האינטרנט, אז אם בזמן שהמציאו את האינטרנט, נגיד שנה, שנתיים אחרי, בתחילת שנות ה-90, איך מישהו היה בא ואומר לך, תראה, אפשר פה להשקיע באינטרנט עצמו, כן, ב-TCP, באיזה פרוטוקולים, בדברים שהם היום חברות, אנשים שהשקיעו בדברים שקשורים לאינפרסטרוקטורה של האינטרנט, מולטי מיליארדרים היום. היית אומר אותו דבר, חבר'ה, אינטרנט שמינטרנט, נראה מדהים, קיים כולה 3 שנים, לא מתקרב. לגיטימי, הכל אז טוב. אז אני רוצה לדייק את הדברים שלי, תראה, בסוף ברור לשנינו שייתכן מאוד, אני לא יודע אם זה ברור, אבל ייתכן מאוד שהעולם יעבור למטבעות דיגיטליים. אני ארצה להיות כמה שיותר בעלות על אותן חברות שיתנו את האופציה לאנשים להשתמש באותם כלים. לצורך העניין, המון מתייעצים איתי האם להשקיע ב-AI. AI מבחינתי זה כלי שאותן חברות גדולות, אם הם ישכילו, והם אכן משכילות, להשתמש בזה על מנת לייצר יותר רווחים. אז במה כדאי להשקיע? בכלי או בחברה שמייצרת רווחים? זה ככה אני מסתכל על זה. ואני רק רוצה להגיד לך, מיכאל, תודה רבה על הזכות, זה לא מובן מאליו בשבילי לבוא ולדבר, ורוצה להגיד לך באמת תודה רבה על זה. בבקשה, ואני חושב שזה באמת ערך רב הבאת על התוכנית, בזה שאנחנו מחזקים את האנשים, עכשיו אנחנו עוברים לתקופה, שמילדים קטנים שהממשלה עושה בשבילנו הכל, והבנקים עושים בשבילנו הכל, אנחנו לוקחים אחריות בכל הרמות של החיים שלנו, בטח בכלכלה ובהשקעות, וזה מאוד מאוד חשוב שאנשים יתחילו לקחת את הדברים לידיים, לטפל בעצמם, ולא רק לדאוג כל מיני שמבחוץ יעשו להם דברים, אז פה באמת עזרת מאוד, וכל הפרטים שלך יופיעו מתחת לרעיון, כדי שהצופים יוכלו ליצור איתך קשר, לקנות את הספר שלך, לקבל ייעוץ ממך, וכמובן לדאוג לעתיד הרבה יותר בטוח בשבילם ובשביל ילדיהם. נהניתי מכל רגע, תומר אליהו, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה מיכאל.